שלום חברים וברוכים הבאים לערוץ היוטיוב של סלמטק. אני שמוליק והמוצר שהגיע אליי לסקירה הפעם הוא השואב הרובוטי השוטף נרוול פריו X אולטרה. מדובר בשואב רובוטי שוטף ששואב ושוטף את הרצפה באותה פעולה יחד, ואם תרצו הוא גם ישאב או ישטוף בנפרד. הנרוול פריו X אולטרה מגיע עם עמדת שירות קומפקטית ומרשימה במיוחד, ובסקירה זו נעבור על כל מה שאתם פשוט חייבים לדעת עליו. ונתחיל מהשואב שכמו שאמרתי יכול לשאוב ולשטוף את הרצפה יחד או לחוד, מה שבא לכם, עם עוצמת יניקה חזקה במיוחד של 8200 פסקל. בחלקו התחתון של השואב נראה את החיישנים למניעת נפילה מגובה שנמצאים מסביב, שתי מברשות צד לאיסוף פסולת, חיישן אולטרסוני לזיהוי שטיחים, גלגל אחד ראשי ועוד שניים קטנים יותר העוזרים לשואב לנוע בבית בצורה שקטה וחלקה יותר, זוג גלגלים העוזרים לו לנוע בבית ולעבור מכשולים עד גובה של 2 סנטימטרים, ורולר סיליקון ייחודי הפתוח מצד אחד וכך למעשה מונע הסתבכות של שיער, כלומר שיער לא יכול להתלפף עליו, מעולה למי שיש בעיה של נשירה בבית או בעלי חיים. בחלקו האחורי של השואב יש זוג רפידות המקרצפות את הרצפה ואחראיות בעצם על השטיפה של הרצפה. הן בצורה מעט משולשת ולא עגולה כמו בדרך כלל, וזה עוזר להם להגיע טוב יותר לפינות ופאנלים. בנוסף יש באפליקציה אופציה לבחור שטיפה צמוד לקיר, וכשתבחרו בכך השואב ינסה להגיע לפאנלים של הקיר עם החלק האחורי שלו. זו לדעתי תוספת נחמדה, אך עדיין לא כמו היכולת של הזרוע הדינמית שיש בשואבים שוטפים אחרים, היכולים ממש להוציא את המטלית החוצה ולשטוף צמוד לפאנלים. הרפידות לוחצות על הרצפה בלחץ של עד 12 ניוטון ומתאימות לשטיפה של רצפה, פרקט, ריצוף אבן וכדומה. כך למשל על פרקט השואב יפעיל לחץ של 6 ניוטון בלבד כדי לא לשרוט אותו, ועל רצפה רגילה הוא יפעיל לחץ של 12 ניוטון. בנוסף הרפידות מסוגלות להתרומם כלפי מעלה עד גובה של 12 מילימטרים, וכך השואב בעצם יכול לעבור ממצב של שטיפת הרצפה לשאיבה של השטיח מבלי להרטיב אותו. אם מסתכלים על השואב מקדימה ניתן לראות את החיישנים שמזהים מכשולים נמוכים, יש גם במפר מקדימה למניעת נזק לרהיטים בבית, חיישן צד לזיהוי קירות, פתח הוצאת אוויר, ומגעים עם מתכת לטעינה בעמדה. אם מסתכלים על השואב מלמעלה אנחנו רואים את החיישן לייזר מסוג ליידר סלאם 4.0, שיחד עם החיישנים מקדימה והצדדים מרכיבים יחד מערכת ניווט שנקראת טרי לייזר, לתכנון מסלול חכם, זיהוי והימנעות ממכשולים, וניווט מתקדם גם בחושך. כשמרימים את המכסה נמצא תחתיו את מיכל הפסולת, גם כאן יש לנו תכונה ייחודית של השואב שחשוב לדבר עליה. הנרוול פריו X אולטרה לא מגיע עם שקית פנימית לריקון פסולת בעמדה, אלא מגיע עם טכנולוגיה ייחודית הדוחסת את הפסולת שבמיכל, וכך המיכל הזה אמור להספיק לנו לכ7 שבועות ללא ריקון. אפשר לבחור לשים במיכל הפסולת את המיכל הרגיל שעשוי פלסטיק, או מיכל שהוא בעצם שקית חד פעמית אליה מחובר פילטר, ואותה ניתן לזרוק לאחר שהיא כבר מלאה. ואם שאלתם את עצמכם למה זה טוב כל השינוי הזה, אז זה חוסך לכם קודם כל מקום בעמדה, חוסך את הרעש החזק של ריקון מיכל הפסולת, ומי שכבר היה לו שואב עם ריקון מיכל פסולת אוטומטי יודע על איזה רעש אני מדבר, חוסך את התקלות של פסולת שלפעמים נתקעת בצינור המעבר בזמן הריקון העצמי, ובעיקר זה נותן לכם הרבה יותר שקט. עוד דבר שיש לנו בחלק העליון הוא כפתור הפעלה וכיבוי של השואב, ומתחת למכסה יש לנו כפתור לאיפוס ההגדרות וברקוד לסריקה כדי להתחבר בהמשך לאפליקציה.
אחרי שסיימנו עם ההסבר על השואב, נעבור לעמדת השירות שלו, וכבר ממבט ראשון אתם יכולים לראות שהיא מאוד קומפקטית, והיא בין העמדות היחידות שהשואב ממש נבלע בתוכן ולא בולט החוצה. בתוך העמדה יש לנו זוג מיכלי מים נקיים ומלוכלכים, מים נקיים בנפח 4.5 ליטרים ומים מלוכלכים בנפח 4 ליטרים. שימו לב שהמיכל הלבן כאן הוא למים מלוכלכים והסגול הוא למים נקיים. באותו מקום שבו נמצאים המיכלים, בכוך קצת יותר פנימי, יש מיכל עם נוזל שטיפה בריח לימון. השואב יודע לבד כמה נוזל שטיפה למול במים, ולכם זה חוסך את ההתעסקות הזו. ונעבור לחלק התחתון של העמדה, זה המקום אליו נכנס השואב לטעינה. בחלק זה השואב גם מנקה את המטליות המקרצפות עם מים חמים, ואפילו מייבש אותן בסיום השטיפה של הבית. כל החלק שבא במגע עם המטליות של השואב נשלף החוצה בקלות, וניתן לשטיפה בכיור במידה וצריכים מדי פעם. בחלק האחורי של העמדה תראו את חיבור החשמל, וליד החיבור הזה יש כבר תשתית מתאימה לחיבור לצנרת של הבית. זה כבר ממש העתיד של השואבים השוטפים, וקיט כזה בעצם מאפשר לכם להשתחרר גם עם מילוי וריקון של מיכלי המים. הכל מתחבר לצנרת של הבית ומתבצע בצורה די דומה לפעולה של מדיח הכלים שלכם. כמו שאמרתי, קיט כזה ניתן לרכישה בנפרד ואינו מגיע כחלק מהעמדה, אך טוב לדעת שיש אפשרות לחבר כזה קיט במידה ורוצים בכך. בחלקה העליון של העמדה יש מסך עגול קטן המאפשר לכם מגוון פעולות ושליטה על השואב על ידי לחצני טאץ'. אחד ממצבי הניקוי הכי מרשימים שיש לשואב הזה הוא מצב פריו, ובמילים פשוטות, השואב הזה באמת דואג שהאזור אותו רציתם לנקות אכן נקי. מרבית השואבים השוטפים הקיימים בשוק לא באמת יודעים אם האזור שהם עברו עליו כרגע באמת נקי, אבל בנרוול חשבו שאפשר לעשות את זה קצת אחרת. בכל פעם שהשואב מסיים לנקות אזור מסוים בבית, הוא חוזר לעמדה כדי לנקות את המטליות. בזמן הניקוי הזה נכנסת לפעולה מערכת חכמה לזיהוי לכלוך בשם DirtSense. מערכת זו בודקת עד כמה המטליות אכן מלוכלכות אחרי השטיפה של האזור האחרון שנשטף, ואם החיישן בעמדה מזהה לכלוך ברמה מסוימת, הוא ישלח את השואב לשטוף ולנקות שוב ושוב את אותו אזור עד שתתקבל תוצאה של אזור נקי. כל השליטה על הנרוול פריו X אולטרה נעשית באמצעות העמדה שלו או באמצעות האפליקציה. החיבור לאפליקציה ארך כשתי דקות, ואחריהן השואב יצא למפות ולהכיר את הבית. אחרי המיפוי של הבית ניתן לערוך את שמות החדרים, לפצל או למזג אזורים שונים בבית, להגדיר מקומות אסורים לכניסה, להגדיר מידת רטיבות לכל אזור בשטיפה, לוחות זמנים לעבודה, ואפילו לקבוע את סוג הרצפה, וככה שואב ידע איך הכי כדאי לשאוב ולשטוף את אותו משטח. האפליקציה תומכת עברית מלאה כמו השואב וכמו העמדה, תוכלו לקבוע בה לוחות זמנים לעבודה, לראות היסטוריית ניקיון של הבית, עדכוני תוכנה, מפה נפרדת לכל קומה בבית, עוצמת קול ועוד. לאחר שימוש של כ3 שבועות עם השואב הרובוטי נרוול פריו X אולטרה, אני יכול לומר לכם שהדבר שהכי בלט בהפעלה זה השקט שלו. הוא שואב רובוטי מאוד שקט, במיפוי של הבית אתם בכלל לא תשמעו אותו, ובזמן שאיבה הוא גם מאוד שקט ביחס לאחרים. בכלל כל הפלסטיקה שלו נראית ומרגישה איכותית, ולא חורקת עם רעשים מעצבנים בזמן הניקיון.
גם העובדה שאין לו ריקון פסולת אוטומטית בעמדה מאוד תורם לעניין, כי כמו שאמרתי קודם, הוא דוחס את הפסולת שבמיכל, וזה עוד פרט שמאוד תורם לשקט המאוד בולט שלו. ה-Narwhal Frio X Ultra ניקה אצלי בבית את הרצפה בצורה חכמה ויעילה, וידע באמת לחזור לעמדה ולצאת שוב ושוב על מנת לשטוף אזורים שהיו יותר מלוכלכים מאחרים ודרשו ניקיון נוסף. הוא התמודד מעולה עם השטיח שיש לי בבית, ידע לא להפריע לג'וי, הכלב שלי יותר מדי, הצליח לנווט בהצלחה מרשימה ביותר בין חפצים קטנים שונים שהנחתי לו על הרצפה, ובאופן כללי מאוד התרשמתי מהניקיון שלו ומהתפעול הנוח. אם מחפשים חסרונות בשואב הזה, אפשר לטעון שהוא לא הצליח להתמודד עם המדרגה של דלת הממ"ד אצלי בבית, והסכים להיכנס לשם רק אחרי ששמתי לו סוג של רמפה. טיעון שני הוא שהשואב לא כולל מצלמה שאפשר להתחבר אליה ולצפות במה שקורה בבית. לי אישית זה לא חסר, אבל כל המותגים הגדולים כבר שמים דגש על זה, והופתעתי שנרוול ויתרו על הפיצ'ר הנוסף הזה. טיעון שלישי הוא שאין לשואב הזה גם מיכל מים נוסף בגוף השואב, אבל הוא לא באמת זקוק לזה בגלל שיטת הניקוי פריו שהסברתי עליה קודם, ובה הוא בכל מקרה חוזר לשטוף את המטליות כדי לוודא שהאזור נקי באמת. ולסיום, החיסרון הבולט ביותר שקופץ לעין הוא שאין מיכל ריקון פסולת אוטומטית בעמדה. אבל כמו שאמרתי בסרטון, יש בנרוול פריו X Ultra מערכת הדוחסת את הפסולת שבמיכל, ולמעשה מספקת לנו זמן ארוך בלי התעסקות של ריקון מיכל פסולת. כלומר, בשורה התחתונה אין מערכת ריקון פסולת אוטומטית, אבל יש טכנולוגיה אחרת, חדישה, ולא פחות טובה משקית הנמצאת בעמדה וכל מה שכרוך בכך. אז כמובן שיש תמיד מקום לשיפור, אבל החסרונות של נרוול לא ממש קריטיים לדעתי, ואם כבר הזכרתי את החסרונות, אני אעבור איתכם במהירות גם על היתרונות, כדי שיהיה לכם את הכל במרוכז. עוצמת שאיבה עוצמתית 8200 פסקל, ניווט לייזר מתקדם וזיהוי מכשולים נמוכים, מערכת דחיסת פסולת, אפשרות למיכל פסולת חד פעמי, רולר סיליקון צף שלא מאפשר לשיער להתלפף עליו, מטליות שטיפה שאפשר לבחור בהם את עוצמת הלחץ על הרצפה, הרמת מטליות לגובה של עד 12 מילימטרים, מערכת חכמה DirtSense ששולחת את השואב לשטוף את אותו אזור שוב ושוב עד שהוא באמת נקי, תחנת הגינה קטנה וקומפקטית שהשואב לא בולט ממנה החוצה וכוללת חיבור לצנרת הניקוז והמים של הבית אם תרצו, מסך הפעלה על גבי העמדה לביצוע פעולות ללא שימוש באפליקציה, עברית מלאה באפליקציה ובחיווי הקולי של השואב, ומעל הכל, כמו שאמרתי לכם בהתחלה, יש לכם פה שקט. יש אפשרות למצב שקט עד לעוצמה של 33 דציבלים, וזה מעולה לבית עם תינוקות או ילדים קטנים. אפשר להפעיל את השואב הזה גם כשכולם ישנים בבית, וזה פשוט כיף לראות שגם שואב שוטף יכול לעשות עבודות כאלה בלי להפריע לאף אחד בבית. אז הגענו לסוף חברים, אני רוצה לומר לכם תודה רבה שצפיתם, ותודה רבה כמובן לחברים ברונלייט, היבואן הרשמי של נרוול בישראל, שאפשרו לי לעשות את הסקירה הזו. אם אהבתם את הסרטון, פרגנו בלייק, ירשמו לערוץ היוטיוב שלי, זה עוזר לי להשיג מוצרים נוספים לסקירה בהמשך, ועוזר לכם לראות ולדעת איך הם באמת עובדים. אם יש שאלות או משהו לא היה ברור, אתם מוזמנים לכתוב לי כאן למטה או בקבוצת הפייסבוק שלנו. לינקים לרכישה ומידע טכני יופיעו לכם כאן למטה מתחת לסרטון. תודה רבה חברים, מקווה שנהנתם, יאללה ביי.